עכשיו שאין לך גם מתגלים מי החברים שלך. עכשיו שאתה בצער מתגלה מי באמת לידך. עכשיו שאתה בייסורים, אתה מגלה מי הקרובים. כי כשהיה לך, זה לא פייר למדוד מי אוהב אותך. כשיש לך הכל טוב, זה לא פייר למדוד מי שלך. כשיש לך מלא כסף, וכולם באים להתארח אצלך, אתה לא יודע באמת מי אוהב אותך. כשאתה בריא ויכול לסחוב למען חבר שלך לקומה עד שילבי מעלית את כל עסקי מלט שלו, אומרת הגמרא, לא ככה מודדים אהבה. האהבה מודדים בזמן שאין. בודקים אנשים בזמן שאין. בודקים אנשים שאתה חולה, הוא בא לבקר אותך. אתה לא מרגיש טוב, הוא שואל אותך מה שלומך. חסר לך משהו, מתפלל עליך. אתה חסר באיזה דבר מסוים. הוא בוכה איתך בכאב שלך. הוא יודע שעכשיו נפלת כלכלית. הוא הולך מתאמץ לאסוף לך ולתת לך את מה שיש לו. אומרת הגמרא, ככה נמדדים בני אדם.